יומיים אחרי הופעת הבכורה, רשרוש ענה לי, הריקוד המחול החדש של להקת בת אור, העניינים בלהקה עדיין כרגיל, למרות ואולי בגלל הביקורות הטובות, מנסים הרקדנים לשמור על פרופיל נמוך, להמשיך בסדרת התרגילים המפרכת המלווה את חייו של הרקדן ציון. אולי תסביר לצופים בבית במה אתה מתמקד כעת? כרגע אני עובד על הפוינט פלקס של השמאלית שלי, מכיוון שזה אתה חזרתי מפציעה והרגל קצת חלשה. ציון, בתור הסולן של להקת... לא סולן, אני מבקש. אני חושב שאצלנו בלהקה אין סולנים. סוד ההצלחה שלנו בריקוד הקבוצתי. בכל זאת, ציון, אתה ביצעת כמה תרגילי סולו מרהיבים בבחורת רשרוש אנאלי. נכון, אבל אני חושב שבלי התמיכה והעזרה של שאר הרקדנים, לא הייתי מסוגל לעשות אותם. אתה מסכם את הבכורה כמוצלחת? אני חושב שהחצי הראשון שלנו לא נתנו את הריקוד הרגיל שלנו. לא היינו מספיק מרוכזים, אבל לא איבדנו את הראש. המשכנו לשחק בסבלנות, עם הרבה תנועה ופירואטים מרגל לרגל, וידענו שזה יבוא. בכל זאת, היה הבדל בין בת אור של לפני ההפסקה לבת אור שאחריה. נכון, בהפסקה הכיאוגרף שטף אותנו בחדר ההלבשה, אבל עלינו לחצי השני עם הרבה מוטיבציה והרבה אמונה. אכלנו את הבמה, שטפנו את הבמה ועשינו זאת. אם לשפוט על פי החצי השני, צפויה לכם ולנו עונה מרתקת. אני חושב שמוקדם מדי לצאת בהצהרות בשלב מוקדם כל כך של הטבלה, זאת אומרת העונה. אבל בינתיים אנחנו רוקדים משבת לשבת. מה שאני הכי שונא בצבא זה את הצביעות. הצבא זה המקום היחידי בעולם שאתה יכול שיתנו לך כבוד למרות שבאלוהים לא מגיע לך. קחו אותי למשל, אתמול אני מסתובב בבסיס. פתאום בא אליי איזה חייל מבוגר כזה. עובר מולי, אני אומר לו בחביבות כזאת, שלום. מה הוא אומר לי? למה אתה לא מצדיע? אמרתי לו, סליחה? למה מי מת שאני אצדיע לך? למה אתה חבר שלי או משהו כזה? כולו פעם ראשונה שאנחנו נתקלים. אומר לי, אני הרמטכ"ל. אמרתי לו, סחטן, אני רפי. אומר לי, אני לא זז מפה עד שאתה לא מצדיע לי. אמרתי לו, אבל אני מניאק עם היד הזאת עולה למצח, שלא בשביל נגב זהה. אמר לי, תיזהר, אני אביא עליך את הרס"ר. אמרתי לו, אחד תביא עליי, תביא אלף. אתה וכל החברים שלך, אני מעמיד פה בפלס ומשחיל בטור. הלך, הביא עליי את הרס"ר, דווקא נחמד כזה. בא אליי, אמר לי, תגיד לי, עד מה אתה מתווכח איתו? על קקה, בחייך, בן אדם מבוגר, עשה הרבה בחיים שלו. אמרתי לו, בסדר, אבל למה שלא ידבר יפה? פעם אחת אני אצדיע לו, 10 פעמים אני אצדיע לו, ועוד יביא לו הקשב עליי. אבל הוא הפה שלו כמו ג'ורה, הריח שלו הגיע לי עד כאן. אמר לי, כן, אבל תראה, זה לא רמטכ"ל רגיל, זה... הוא עשה הרבה בחיים שלו. הוא היה בעצמו המפקד של אביו הנאורים. אמרתי לו, ואם הוא היה בעצמו מפקד של אביו הנאורים, זה אומר שהוא יכול לדבר כמו מניאק? טל ברודי, ב-77, תצעסקה לקח לבד בהליכה, אני פוגש אותו בקאנטרי, הוא מבקש שאני אצדיע לו? לא. למה? בגלל שלא, השתן לא עלה לראש. תכין 10 CC ומתחיל לסגור אותו. תוריד לי את ה... הלו, ציפי. ציפי, אמרתי לך לא להתקשר אליי בזמן העבודה. אני לא מנסה להתחמק, הבן אדם שוכב פה פתוח, המעיים שלו פזורים על השולחן, יש כאן חתיכות שלה, אני לא יודע מה. מה? אבל אני באמצע. כן. כן. מה זאת אומרת אם אני מתקשר? אני לא ממציא את הרוצים. חייבים לחבר אותו. תסגרי אותו. תסגרי אותו. מה? מה זאת אומרת מי זאת? מה זאת אומרת מי זאת? לילך. לילך. אבל אני בחדר ניתוח, אז לא תהיה אחות? לא. לא, היא לא יפה. נו, היא ממש לא יפה.
אז אני הולך עכשיו לבדוק בלוח תורנויות, ואם אני לא עובד מחר בלילה, אז נלך. כן, נלך. כן. אז עכשיו אני הולך לבדוק. עכשיו, טוב? תן לו 10, ואם זה לא עובד, ישר עוד אחת. דוקטור. אנחנו מאבדים אותו. אנחנו לא נאבד אותו. אנחנו מאבדים אותו. מהתחלה. סורי, שיהיה בלט הסורי. בסדר, ביי. אנחנו מאבדים אותו. אתה יכול לקחת את זה? שים את זה בכיס. מה אתה עושה? אנחנו מאבדים אותו. מאבדים אותו. מאבדים אותו, מאבדים אותו. אתה שם את זה הפוך. בטח שמאבדים אותו. כן, עכשיו תחזיק, תחזיק את זה. שחררי, שחררי. שחרר רגע, שחרר. זהו, עכשיו תסגור. לעזור? תסגור. תלחץ, אל תעזוב. ככה? לא, בזהירות, בזהירות. לא מגיב. תעזוב, תעזוב. להזריק, דוקטור? לא, לא צריך. הוא לא מגיב. הוא מת. טוב, תחסה אותו. איפה... מישהו ראה את ה... תעבירי לי את הרוסקופ. יש לך את הרוסקופ. של ידיעות, אני רוצה גם שמעריב. זה כל מה שיש לך לקרוא בעיתון? אני אוהבת לקרוא הורוסקופים. זאת סתם פחדנות. באמת? זאת סתם פחדנות לקרוא הורוסקופים. למה פחדנות? למה? כי כל האסטרולוגיה והמיסטיקה והסימבוליקה זה הכל רק ניסיון להכניס סדר במקריות האבסורדית של החיים, זה למה. מה אתה אומר? הכל ניסיון לנסות למצוא סדר בכאוס, למצוא היגיון בעולם בלי היגיון. את יכולה להסתכל על הכוכבים עד מחר, זה לא יעזור לך. אין שום גורל ואין שום דבר קבוע מראש. מתחילה עם הורוסקופים, אחרי זה מגדלת עתידות ומספרים וקורות בקפה וגלגול נשמות, ואני יודע מה, זה חרטה. את חושבת שזה באמת יעזור לך? את כמו ילדה קטנה ומטומטמת. אי אפשר לדעת מה יקרה בעוד חודש. אי אפשר לדעת מה יקרה בעוד שבוע, אי אפשר לדעת מה יקרה מחר. פוף. מחר אתה מת. אז מה? למה? הכל מקרי ואין שום בחירה. טוב, נו. תקריא לי את מזל תאומים. תאומים. השבוע שבוע קשה במיוחד עבור בני מזל תאומים. ירח באופק תאומים שליווה אתכם בשנים האחרונות היה אחראי לרצף הכישלונות שלכם בחיים. השבוע אתם מתחילים להרגיש גם את השפעותיו של מרקורי, וכל מה שתנסו לעשות יאכזב. אל תבנו על סוף שבוע סוער, אתם סובלים מבעיה של אנונות. כתוב, ולבן הזוג שלכם נמאס להיות סובלני. שישי שבת הם ימים רעים במיוחד לבני מזל תאומים, אל תצאו מהבית, היזהרו מתאונות בתוך הבית. ראשון, שני, הפסדים כספיים קשים, כתוב, שלישי, רביעי, תסבלו מדיכאון וכאבים בכל הגוף. החמישי, מוות של קרוב משפחה, כנראה אימא. בטוחה שזה של השבוע?
איזה טעוי זה. פרז. כמה? ריבאונד, ריבאונד! דחת ריבאונד! מה הוא עושה? אללה, למה? למה? רד לדיפנס. דיפנס, דיפנס. רד לדיפנס! דיפנס, דיפנס! אללה, למה? למה? לאה. רד ללאה. מה זה לאה? לאה, לאה. קח את הריבאונד. לך לבד, לך לבד! איך? איך? איזה אפס! אללה. למה? למה? דיפנס, דיפנס! קח את הריבאונד, כוס אמק, אמק! אס! כמה? מי מוביל? תה, קפה? לא עכשיו! משהו קר? לא עכשיו! מה קרה? לא עכשיו! מי מוביל? יוסטון רוקטס. יוסטון רוקטס? בוסטון סלטיקס. יוסטון רוקטס! יוסטון רוקטס? ניו יורק ניקס! ניו יורק ניקס! חבר'ה, חבר'ה! רגע, רגע! אמק! אמק! אני, המטרה שלי זה להיות נחמד. נחמד עם כמה שיותר אנשים, בכמה שיותר מצבים. ברחוב, בבנק, בתור לחומוס. אפילו אם יעירו אותי באמצע הלילה במכות, אני אתעורר, אני אגיד לזה שיעיר אותי בוקר טוב, אני אשאל אותו איפה הוא עובד, ואני אגיד לו, ולא משנה מי זה, אני אגיד לו, אתה אומן גדול, אתה תזכר לדורות. כן? להיות נחמד מאוד חשוב בעיניי. יש לי בזה הישגים בלתי רגילים. הנה, יש פה כלב אחד שמחרבן לי בכניסה פעמיים ביום. אז פעמיים ביום אני תופס אותו, מלטף אותו ואומר לו, אתה כלב טוב, אתה כלב טוב, אתה אומן גדול, אתה תזכר לדורות. עכשיו, בהתחלה הוא היה מסתכל עליי מאוד מוזר הכלב הזה, אבל אחרי כמה זמן הוא התחיל לצייר, ובזכותי. והיום הוא צייר די מפורסם. והוא מוכר די הרבה ציורים, ואתם בטח גם כן תליתם ציורים שלו. או למשל אשתי, אשתי. אשתי בגדה בי כמה פעמים עם כמה גברים. אז כל פעם שתפסתי אותה, הייתי מלטף אותה ואומר לה, כל הכבוד, כל הכבוד. אפילו היום שהיא כבר לא נותנת לי ללטף אותה. אז אני עושה תנועות של עיטוף מרחוק ואני אומר לה, את נפלאה, את אומנית גדולה, את תזכרי לדורות. ככה, נחמד. אבל מה? ספר השיאים של גינס. לא מוכנים להכיר לי בזה. לא מאשרים לי. אומרים לי שזה שיא לא מדיד. לא מדיד. בני זונות, בן אדם קורע את הלב, מקדיש חיים. שיא לא מדיד. לא מדיד. אז זהו. עכשיו הכל נגמר. אני שולח להם מעטפות נפץ אחד-אחד לחבר'ה שם בגינס, שידעו, די להיות נחמד. מספיק ניצלו אותי כל החיים, מספיק דרכו עליי. מעכשיו, הכל אחרת. בואו לכאן. אוקיי, זאתי, אתם רואים אותה? היא, אמרתי לה שלום ברחוב, לא ענתה לי. זה שכן, עשה פיפי אתמול, אני הסתכלתי דרך החלון, בכוונה עמדתי והסתכלתי והוא לא ניגב את הידיים. זה. אני אפילו לא רוצה לדבר על זה. אני לא רוצה לדבר על זה. תראו אותו, אומן גדול. ברור דה לה פטריות. ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו ומרי דזירה אמילי פסקל סילבל גרו בפריז בבולבר דה לה ליברטה וקנו בגט בבולנג'רי באיל סן מישל. מרי דזירה אמילי פסקל סילבל הייתה מאוהבת בלואי אנדרו אלן טולוז מרקר שעבד בבולנג'רי באיל סן מישל. בעלה ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו
בעל הבולנג'רי של לואי אנדרו אלן טולוז מרקר בעיר סן מישל להרוג את לואי אנדרו אלן טולוז מרקר עם אקדח מהקנאה. הוא קנה בגט ורק אז שאל מי זה לואי אנדרו אלן טולוז מרקר? אבל בבולנג'רי בעיר סן מישל היה רק בוחר אחד שקראו לו ז'אק. מרי דזירה אמילי פסקל סילבל ולואי אנדרו אלן טולוז מרקר היו באותו זמן בפלאס קונקורד בדרכם ללובר. עכשיו ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו ברו דה לה פטריוט עם הבגט מהבולנג'רי בעיר סן מישל בדרכו אל הלובר להרוג בשביל האהבה את לואי אנדרו אלן טולוז מרקר ואת מרי דזירה אמילי פסקל צילבל אשתו. רפטה אפרי מוא. אתמול פגשתי את ז'אן פייר לורן פיבו ברו דה לה פטריוט. ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו ומרי דזירה אמילי פסקל צילבל גרו בפריז בבולבר דה לה ליברטה וקנו בגט בבולנג'רי בסן מישל. טרה ביאן. יופי. למחר, להכין לנו את שיעור 2, 2. עכשיו, מי יגיד לנו איזה מילים חדשות למד בשיעור מספר 1, 1? Oui. Allez. Boulangerie. La boulangerie, très bien. לא צריך להתבייש, צרפתית שפה נהדרת. לונג'רי. מאפייה. מאפייה. מה קרה לך? שמום, אני מתה. תסתכל, תשאל אותו מאיפה הבגט. לא שואל אותו כלום. בבקשה, אני מתה מרעב. לא שואל אותו, מה קרה לך? נו, פליז, מה ביקשתי? תעשה פעם משהו חיובי. איך אומרים את זה? אתמול פגשתי את ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו ברו דה לה פטריוט. ז'אן פייר לורן ז'ילבר פיבו ומרי דזירה אמילי פסקל דזיבל גרו בפריז בבולבר דה לה ליברטה וקנו בגט בבולנג'רי באיל סן מישל. אסקוזמו, אלא לבולנג'רי. לבולנג'רי? כן. זה לבלי, לגוש. מה? מה אומר? לא מקומי.
מלוכלכת אחת. מלוכלכת, ככה זה יפה, ההתנהגות הזאת. פוי, איך את לא מתביישת לראות ככה? את רוצה ככה, תשארי ככה. לי אין סבלנות. עקומה, בלי שאני אראה ככה מאחורי הגב. זה יפה ככה? זה יפה? לעשות לי את זה? זה התנהגות זאת? הכל תשומת לב, הכל שיעשו לך? איך את לא מתביישת? באמת. מה? מה הבעיה שלך? מה הבעיה? מה אתה שוכב ככה בלי לעשות כלום ומגחך? דביל, הנה, לא תראה כלום. די, לי נמאס, אני, עם ההתנהגות הזאת, אני, גם הכוחות שלי נגמרו. בואי נה, אנחנו הולכים. בואי נה שאני קורא ל... הכל, בוא דבק. ניג'ס.